0-0, המשחק היה כזה קל לקבוצה שלו. זה הזדמנות לדרוס, לשחק עד הסוף, לתת 4 ו-5 ו-6. לא צריך להפסיק לשחק. אתה צריך להרגיל את הקבוצה שלך ל-90 דקות, לא ל-60. בוא נראה את זה. מטוביץ' לידיים של דודו גורש, ובוא רק נסכם עוד פעם את סיפור הפועל תל אביב עם הפנייה שהייתה או לא לרוני לוי. אז בהפועל תל אביב, אמיר קבירי מוציא הודעה רשמית ואומר לאצילי, חייב להתעורר עומר אצילי, מטוביץ' לא מצליח להעביר את הכדור לרחבה, יש לו עוד ניסיון, קלאודמיר, עוד ניסיון, קלאודמיר, ההגנה של באר שבע מסתדרת, שוב דושן מטוביץ', קצר מדי, וביתר צריכה לחפש פתרונות, קצת יותר ריצה, דלוקס, מטוביץ', זה כדור טוב, גורש לוקח. מההתקפות היותר טובות של ביתר היום, סוף סוף. קיינתי מקודם, גם דראפיץ' כמובן כמוכם לא מרוצה ממה שהוא רואה. אחרי כך ההתלבטות, התייעצות בצוות המקצועי. אחרי ההתלבטות בצוות המקצועי שולח את לידור כהן ואת נס זמיר להתחמם. פיץ', הגיעה ראשונה של צעירי. במחצית הזו, שוב מטוביץ'. סוארז מרחיק ואנחנו איתה חדש לעדכון מהיר. כן, אז בדרך כלל אלי תביב. כדור טוב למטוביץ', הוא מגביע את זה, דובב גבאי, מייצר בעיטה שאיכשהו יוצאת לקרי. ברדה לא מגיע, זהו דושן מטוביץ', גם אצילי לא מגיע, אז בוא ניתן... איבוד כדור של וויליאם סוארז, אבל מטוביץ' מחזיר לו. לא טובה, פותחת את המשחק הזה, הולכת קדימה עם יותר שחקנים, ביתר פתחה רע מאוד, שילמה על זה בשער, וכדאי לביתר ירושלים להתעורר מהר. עושים שני שחקנים, מליקסון ווקמה, במשחק נהדר במחצית הזאת. שוב מטוביץ', דובב גבאי, כדור טוב לדלוקס, כאן צריך לחשוב מהר ולבצע מהר, אצילי, כדור טוב שלו, כניסה שם של צעירי, הרחקה אחת של צדק, זה עדיין לא נגמר, עוד הזדמנות לעומר אצילי, עם רגל שמאל, חזק מדי, להדליק את שחקני ביתר ירושלים. עוד איזה פקיעה בשופר אולי, הנה מטוביץ' עם כדור טוב לרוקביצה, מחזיר את זה למטוביץ'. ירושלים חושב שבשבוע הבא נתאושש, אז הם צריכים לזכור כבר עכשיו, הם היו צריכים לחשוב על זה עוד לפני המשחק הזה. נכון, יום שני הבא הם בבלומפילד תל אביב, שתשחק מחר בפורטו. רוקביצה לא יגיע אל הכדור הזה, סוארס במקום. שייך, הוא לא שיחק עד עכשיו. וזה הזמן להתחיל להוריד חלודה ממנו, לתת לו להרגיש מה זה לחזור לליגה. רבע שעה האחרונה כאן בטדי. הפועל באר שבע כרגע מקפצת שלושה מקומות בטבלת ליג. כחילה למטוביץ', איינבינדר. כדור יפה ללידור, או אולי נקודה ראשונה בליגת האלופות, או אחרי הפסד שלישי. את זה נדע מחר. עומר אצילי. איך אפשר לחזור אבל למשחק ש... אין עבירה על הציל. האם ביתר תצליח למזער נזקים עם עוד שער?
כדור טוב למטוביץ'. עכשיו ולחזור אחורה. גם סואריס. אבל עדיין לא ספגה שער, כך שמבחינת ביתר עוד שום דבר בעצם לא קרה. פשוט לא משחקת מספיק. ניגותית, הוא היה איש מאחור שכיוון את כל הקבוצה. יש לו איזושהי ירידה, צריך משחק טוב בשביל לחזור לעצמו. אבל ביתר גם שוגה שהיא מנסה לחפש את... האם יש שם דחיפה של דוד זאדה? צריך לבדוק את זה שוב. היה לירוי צעירי שם שנזרק... ברחבה של הפועל באר שבע. לאודמיר עכשיו פותח ימינה לאלעד גב. איפה שהוא נמצא עכשיו, זה המקום שהוא צריך לשחק, כי הוא יודע להכניס כדורים חכמים. בוא נראה את מטוביץ' ולוקאס. שוב דושן מטוביץ'. לוק היום שבו אלה שפחות קיבלו את ההזדמנות יכולים להוכיח לברק בחר שמקומם על המגרש. פתיחת משחק מושלמת לפועל באר שבע. יכולים להוכיח לברק בחר שמקומם על המגרש. פתיחת משחק מושלמת לפועל באר שבע. כשאתה מסתכל על וואקמה, תכף נגיד... לא מצליח להעביר את הכדור לרחבה, יש לו עוד ניסיון. קלאודמיר. ההגנה של באר שבע מסתדרת, שוב לדעתי לא. תכף נראה את השופט הרביעי, מניף את השלט, אולי יוסיף דקה. אבל אם לא מדייקים, מה זה שווה? זהו, מסתיימת. איינבינדר. לא אתפלא אם הוא כבר יפתח בהרכב מול מכבי תל אביב. אצילי. גם סואריס. אבל עדיין לא ספגה שער, כך שמבחינת ביתר עוד שום דבר בעצם לא קרה. פשוט לא משחקת מספיק טוב. עומר אצילי. נתן אוחיון מולו. רק דלוקס מאחור. זה מגיע אליו. הוא משחרר את קלאודמיר. כדור. שור הנעת כדור, אף אחד מהם לא מתוחכם בהליכה שלו לשער. הוא צריך קשר עכשיו שיהיה הרבה יותר חכם והרבה יותר מסוכן לכיוון השער. שני אחוריים ואחד יותר. מטוביץ' עם כדור טוב לרוקביצה. מחזיר את זה למטוביץ'. הגיעה ראשונה של צעירי. במחצית. עושה את זה באמת. אנחנו כל הזמן מתעסקים ביכולת החלשה של ביתר. לא, דיברנו. אבל אמרנו כן? במחצית הראשונה. באר שבע באה מוכנה. וואקמה נהדר. אוגו וחובן הם שניים שכמעט בכל משחק נותנים את מה שהם צריכים לתת. אין כאן כהפסד ביתי. זה אומר שליגת העל אחרי שבעה מחזורים נשארת בלי אף קבוצה. להפועל באר שבע היה כבר עם רגל מחוץ לכדורגל. חזר, הצלחתי ככה, אתה יודע, ראיתי בילד איזה כישרון אדיר. אבל הכדור יהיה של ביתר. עבירה של ברק. של כדורגל איתי, טקטי, מסודר. עוד לא נפתח המשחק הזה, שתי הקבוצות ככה מחפות. מי שצריך לעשות בביתר ירושלים דבר... אלי תביב וביתר ירושלים קיבלו הערב לאצטדיון כמעט מלא בעקבות הניצחון בסכנין והחמישייה של באר שבע. לפי דעתי לא. תכף נראה את השופט הרביעי מניף את השלט, אולי... זה פשוט היה כדור שהגיע לצעירי, אבל הוא מהר להיפטר ממנו. באר שבע, אם הוא בן. מקסימום להפסקה ביתרון של שניים ולא של שלושה שערים, ואולי בכל זאת של שלושה. אובן בועט את זה על מטוביץ'. זאת תהיה קרן נוספת שאנחנו נכנסים לדקה האחרונה של המחצית. אבל עדיין ההתקפה גורש רדי. זה מגיע לפרדה שוב. זה נראה כאילו באר שבע הם שחקן יותר, כי כל כדור נופל תמיד לרגליים של שחקן. ממש בשנייה האחרונה, ואז גם התגובה שלו הייתה לא טובה. דוד זאדה, שוב מגיעים אליו באיחור. ברדה. כדור קצת הפתיע אותו.
אוגו עכשיו לרדי, גם לא זה בורח. הנה צ'רנוחה ביציע מנסה לעורר את השחקנים. אולי עכשיו אידור כהן בורח לו. גורדנה, וואקמה, מליקסון, הם ממשיכים לעשות מה שבא להם. קרן לזכות באר שבע. ברדה כועס, אבל שמליקסון חיפש אותו. וצילי, גם את גבאי, פי הכדור, מטוביץ' צריך להיזהר, וואקמה שם עורב לו. וניסיון של רוקביצה. הוגו במרכז המגרש, אצילי, למטוביץ', אצילי לא יכול להגיע לכדור הזה. אמא, ההגנה של ביתר חוזרת, אבל מליקסון מגיע לזה וגם כובש! בעדיפות ההגנה של ביתר ירושלים! כדור קצת הפתיע אותו, הוגו עכשיו לרדי, גם לו זה בורח. מי ששינה מאוד את המשחק שלו אצל